איך אומר בעל ההגדה? וירא את עוננו ואת עמלנו. עמלנו אלו הבנים. זה אחד הדברים שאדם עמל עליו בחייו. מי לא רוצה בנים שהולכים בדרך טובה, בדרך ישרה? בנים מוצלחים. בנים שהולכים בדרך התורה, בדרך המצוות, מוכשרים, עושים את רצון הקדוש ברוך הוא, בכל אשר פונים, משכילים ומצליחים. מה אפשר לעשות? מה אפשר לעשות כדי שהבנים יצליחו, יפרחו, פירות טובים? יש כמה דברים שצריך לתת עליהם את הדגש, ובעזרת השם, עם הרבה סייעתא דשמיא, רואים ברכה בעמלנו. פשוט, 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 שאחד הדברים על מנת שהבנים יצאו מוכשרים ומוצלחים, זה דוגמה אישית. אי אפשר לחנך ילד למידת האמת ושאבא משקר. אי אפשר להגיד לילד, בני, חשוב ללמוד תורה, אתה יושב ועוסק בדברים בטלים. דוגמה אישית, מה שאתה תעשה, כך הבן יצא. אתה תהיה דוגמה אישית של מידות טובות, אם יש לך, תזרוק לך איזה מילה, תהיה בגדר הנעלבים ואינם עולבים, כל מילה מיותרת, גם הבן שלך יצא עדין. אבל אם אתה על כל מילה, אין לך פתיל קצר, הבן גם מטבעו יצא כעסן. תקדיש ותעמול בתורה, הבן יצא בן תורה. יש סיפור ידוע מפורסם על איזה יהודי שהיה מכונאי במקצוע. היהודי הזה היה עייף מאוד, אבל הוא לא ויתר על שיעור גמרא של דף היומי. הוא חוזר הביתה, עם הבגדים המלוכלכים, הוא היה לוקח את הגמרא של הדף היומי, הגמרא כולה, והיה הולך לבית המדרש, ככה עם הבגדים המלוכלכים של העבודה. והילדים היו אומרים, אמא, אבא, לאיפה הולך? אבא, לאיפה הולך? אבא הולך ללמוד תורה. ואז הוא היה מגיע, איך שהרב המתחיל לדבר, היה מלך את הראש, והיה נרדם. איך הרב היה אומר רבי חנניה? היה מתעורר. עובר חודש, חודשיים, שלוש, אומר לו הרב, בני, ידידי, תשמע, את אותו שיעור שאני מעביר עכשיו, אני מעביר גם בשעה, 5 לפנות בוקר עד שעה 6, 6 תפילת שחרית. אני יודע, אתה בא לתפילה. תבוא. לשיעור המוקדם בבוקר, תרענן, אחרי שינה, מדושנת. תבוא ואתה תעסיק. אתה ממש, אתה תדע דברים טובים. פה אתה בא ואתה נרדם. אומר לו האבא, רבנו, רבנו, תשמע, תשמע. אולי יש איזה אמת בטענה שלך. אבל אם אני אבוא בבוקר לשיעור המוקדם, הילדים שלי לא יראו שאני קם בבוקר ולומד תורה. איך הם יגדלו ויצמיחו להיות בן תורה? איפה הדוגמה האישית? שאני בא, אמנם פה אני נרדם, אבל הבנים שלי לא יודעים שאני נרדם. הבנים שלי רואים אותי שאני הולך עם הגמרא ועמל בתורה, וזה מה שאכפת לי. במקום לשבת אחרי יום עבודה ולשבת עם אמא על איזה ארוחה מדושנת, אחרי יום עבודה קשה, לשבת ולנוח קצת על הכורסה ולהתרווח, אני הולך ולוקח את הגמרא. אז הילדים מבינים, בשביל אבא, מה שחשוב זה לימוד תורה. כל היום הוא עובד בשביל הלימוד תורה, בשביל השעה הזאת. אז אנחנו בעזרת השם נשאף להיות בני תורה אמיתיים. אז זו הדוגמה האישית, אין מה לעשות. אדם צריך להשקיע, תעמול על המידות, תעמול בכל הדברים שחשובים, ככה הבן שלך יצא בעזרת השם. פשוט, זה מתחיל מהדוגמה השיט. דבר נוסף, שצריך לתת עליו את הדגש, חינוך הילדים, מילים טובות. כמים קרים על נפש עייפה. אנחנו אוהבים מילים טובות, פשוט. מי לא אוהב מילים טובות? מי לא אוהב פרגון? מי לא אוהב אהבה? מי לא אוהב? כל אחד רוצה שיגידו עליו איזה מוכשר, חמוד, נשמה טובה וזה וזה. על אחת כמה וכמה הילדים, תשקיע אותם באהבה, יגדלו ויצמחו. איך אומרת הגמרא, רבותינו אומרים, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. נכון, לפעמים צריך לתת את השבט, את המכה, אבל זה השמאל, זה המעט, 10%. רוב הזמן ימין מקרבת. מילים טובות, אהבה ואחווה. יש איזה סיפור שהתפרסם באחד העלונים. היה איזה ילד, לא עלינו בן להורים גרושים. פשוט, מטבע הדברים, בן של הורים גרושים סובל מהמון בעיות, בעיות של חוסר שימת לב,
הם ראו, הילדים האלה ראו מריבות של אבא ואמא, זה פוגע בנפשם. והילד הזה באמת היה חלש בלימודים. העובדות הסוציאליות של אותו ילד, בן להורים גרושים, החליטו לשלוח אותו לדרום, לסבתא שבדרום. הייתה לו סבתא חמימה ואוהבת. היא באמת לקחה אותו וחיפקה אותו ונשקה אותו. היא הייתה גם עיוורת, הסבתא הזאת. הגיעה מחצית השנה ואומרת לו, בני, זה הנכד שלה, בני, נשמה טובה, מה הבאת לנו בתעודה? חשבון, אנגלית, תלמוד, מה הבאת לנו? הוא אומר לה, סבתא, חשבון, כמעט טוב מאוד. איזה כמעט טוב מאוד, בלתי מספיק. תלמוד, טוב מאוד. והסבתא מתפוגגת מאושר. אנגלית, כמעט טוב מאוד. וכן הזה הדרך. הוא שקר לה, משקר לה. אחרי שיקריא לה את הציונים, כביכול, מה שאמר לה, היא לקחה אותו, חיפקה אותו, נשמה שלי, מה אומרים עליך שאתה לא מוצלח? מה אומרים עליך שאתה לא? חיפקה אותו, כפרה עליך, אתה כל כך מוצלח בחיים. עובר הזמן, חודש, חודשיים, הבן, הנכד הזה, עולה ברמה של הציונים, לאין ארוך. סוף השנה, הילד הזה הביא תעודה מוצלחת, היה אחד הילדים המוצלחים בכיתה. חקרו ובדקו וראו מה גרם לזה שהוא עלה והצליח בלימודים. התברר, המילים הטובות של הסבתא. שהסבתא עודדה אותו. כל יום הוא היה מגיע מבית הספר, והסבתא הייתה מנשקת אותו, מחבקת אותו, אומרת לו, אתה נשמה טובה, אתה מוצלח, אתה כישרוני. והילד הזה, בזכות המילים האלה, הוא פרח והצליח. ילד כמו פרח. לא לחינם רבותינו אומרים, כי האדם עץ השדה. יש הרבה דברים שמחוברים וקשורים בין האדם לבין עץ השדה. אותו דבר, כמו שעץ זקוק למים כדי לפרוח ולגדול, אותו דבר, גם אדם זקוק למילים טובות, לאהבה ולחיבה. תבוא ותדבר עם הילד. כמדומני שעשו איזה סקר בתקשורת האמריקאית, שהורה מקדיש לילד שלו בממוצע 5 דקות ביום. מה וכי זה, הילד הזה פחות חשוב מהעסקים שלך? יותר חשוב מהממון? את עוניינו ואת עמלנו, עמלנו אלו הבנים. תשקיע, אתה תצליח, כמו כל דבר בחיים. תשקיע, תדשן אותם במילים טובות, באהבה ואחווה, תראה מהם נחת. דבר נוסף ואחרון, כמדומני שזה בשם הסטייפלר. אמרו בשם הסטייפלר, שהרבה הרבה הרבה מחינוך הילדים תלוי בתפילה. אמא, לפני הרבה שנים, הגשה לחפץ חיים, עליו השלום. אמרה לו, רבינו, אני רוצה שהבן שלי יהיה כמוך. אמר לה, הסטייפלר, כן? רוצה? כמוני? בואי, בואי. בא והראה לה את התהילים. ספר תהילים. אמר לה, החפץ חיים, את רואה את התהילים הזה? זה התהילים של אמא שלי. תראי, תראי כמה דמעות. תראי כמה דמעות, הוא ספוג בדמעות. תתפללי בעזרת השם. תפילה. קווה אל השם, חזק ויאמץ לבך, וקווה אל השם. תתפלל ועוד תתפלל. אין תפילתו של אדם חוזרת ריקם על הילדים. הסטייפלר אמר, הבן שלי רבי חיים, כשהוא היה בן 60 עוד היה מתפלל עליו. בן 60 כבר! היה מתפלל עליו ומתפלל עליו. זה תפילה. זהו חברים. 3 נקודות. דוגמה אישית, לתת מילים טובות ולהתפלל. השם בעזר השם יראה ויזכה אותנו לראות את כל הילדים שלנו הולכים בדרך התורה, בדרך המצוות. נהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה.